80,000 שקל הבן אדם הפסיד. בן אדם ניגש למכון בדיקה, עשה בדיקה לרכב, מה שעשו שמה זה רשמו מספר רכב אחר, הוציאו לו תיקון תאונה בנמוך במקום בגבוה, תיקון עמוד ותיקון דופן, שזה משמעות גבוהה שם על חמות וחיתוכים, ואז שהוא לא מצא את הבדיקה למחרת הוא התקשר ושלחו לו אחד עם המספר רכב המדויק שלו. אם תשימו לב אתם תראו שהמספר של דא ומספר מנוע שתיהם תואמים בטופס בדיקה, חוץ מהמספר רכב. אנחנו מכירים אותו כבר המון שנים, שעושה בדיוק את הדבר הזה קבוע. הוא יכול להרוויח כסף בעבודה טובה, הוא מעדיף אחרת. שימו לב, תמיד שאתם מקבלים טופס בדיקה שכל הנתונים שם נכונים. תמיד. יום למחרת הוא גם גילה שהרכב אובדן להלכה, שאלו את דעתי איך אפשר להחזיר את העסקה אחורה. הכל נתון במה אתם חותמים עליו בעת הרכישה. יש טופס גילוי נאות שבו רשום בדיוק אם יש ירידת ערך או רכב אובדן להלכה. המוכרים צריכים להביא לכם את כל הנתונים האלה. אם זה מסוכנות, חייבים להראות לכם את הכל במדויק. אי אפשר לזייף פה. 80,000 שקל הוא הפסיד בכמה שעות. עצוב, אין לי משהו אחר לומר, באמת. מכעיס, כואב, זה המציאות, לא חסר.